בואו ניסע בזמן. אבל לפני זה, בואו רגע נדבר על וידאו. וידאו בעצם בנוי מהרבה תמונות שמתחלפות אחת אחרי השנייה. עכשיו כשאנחנו יודעים את זה, אנחנו יכולים לשחק בזמן. נצלם הרבה תמונות בשנייה, אבל נקרין במהירות רגילה. ויש לנו הילוך איטי. נצלם תמונה כל כמה דקות, אבל נקרין במהירות רגילה. ויש לנו הילוך מהיר.